סברין מוסה, סטודנטית לסוציולוגיה מדיר אל-אסד. מה קורה בדיר אל-אסד בימים אלה? כלום. מה, יבש? יבש פיתה? כן. אני מבין שהתחרט בתחרות השיר הערבי, באירוויזיון, בחפלות. ממתי את שרה? מגיל צעיר? כן, מגיל 12. יפה. מה תשאירי לנו, יקירתי? אפשר להתחיל בערבית? אפשר, למה לא? מה תשאירי לנו בערבית? חובי. של מי זה? כלתום. כלתום וחובי זה ערבי. נכון, תמיד שאומרים מול כלתום, כולם או כלתום תמיד, או... נכון? בצדק. זה דומה מאוד לחומרים שלך, צביקה. זה מאוד דומה לשירה הפולנית הכפרית. נכון. בבקשה. حبي اللي انت جاي بتقول عليه ما انت عارف قبل ما عنا الحب ايه حبي بتقول عليه חובי זה אהבה, נכון? כן. את שרה בעברית? את שומעת מוזיקה ישראלית? כן. מי את אוהבת לשמוע? שרית. שרית חדד. כשהלב בוכה רק אלוהים שומע הכאב עולה מתוך הנשמה שמע ישראל אלוהים תקול יכול נתת לי את חיי נתת לי הכל שמע ישראל אלוהים אתה כל יכול איזה יפה זה, שמי, זה בחירה מיוחדת שאת שרה שמע ישראל אלוהי ומקבל ממקום אחר לגמרי. איך את מתחברת לזה באמת למילים? בלי בעיה. האלוהים הוא אלוהים של כולם. את חושבת על זה? מאוד יפה, זה מצמרר, זה עשתה לי צמרמורת. סברין היא נהדרת ואני מעבירה אותה על הטון. תודה. שיהיה בהצלחה נורא. תודה לכם. אחלה.